חברת הכנסת איילת נחמיאס ורבין, משפחות שכולות, תושבים ואורחים יקרים. הערב אנו מציינים את יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה. בשעות אחר הצהריים המוקדמות הורדנו ביחד עם חניכי שבט כרמל מתנועת הצופים את הדגלים לחצי התורן. עשינו זאת זקופי קומה, כואבים וזוכרים. בבית הזה מלאכת הזיכרון וההנצחה נוכחת כל ימות השנה. זוהי מלאכה מורכבת ומאתגרת, מלווה בתחושת שליחות גדולה. אנו מבקשים לקיים אותה לכבודם של הנופלים באמצעות החיים. אנו עושים מדי יום כל אשר לאל ידינו, בכדי שהמקום שבו אנו נמצאים יהיה שוקק חיים ומלא תקווה. אבל היום זה היום בו אנו חולקים כולנו יחד את הזיכרון האישי והלאומי איתכן משפחות הנופלים. מנסים לאפשר לכם להניח את ראשכם גם על כתפינו, כדי שתדעו שאינכם לבד. מבקשים רק לחבק ולבכות ביחד. לבכות על בן או בת, על אח או אחות, ועל בעל שלא יחזרו שוב. מבקשים לתת מזור לכאב עצום שלא פוחת עם השנים. היום אנו מבקשים באמת, ולא כקלישאה, לשים ליום אחד את המחלוקות בצד. היום אנו מבקשים לפנות הצידה את ההתלהמות, את הקוטביות, את חוסר הסבלנות ואת הוצאת המילים מהקשרן. כך גם לגבי התגובות הבלתי מרוסנות והשנאה. את כל אלו אנו מבקשים לפנות היום לכבוד אהבת האדם ולזכרם של יפי הבלורית והתואר. כל זאת אנו עושים כדי לוודא, במיוחד היום, אבל גם בכל יום אחר, שמותם לא היה לשווא. הערב, זו כבר מסורת בבית שלנו, נקריא מכתבי הנופלים. הפעם יעשו זאת בני משפחות הנופלים בקולן. משפחת מנדלסון, משפחת ירקוני גרינביזה סגל, משפחת טל בלומנטל שיימן ומשפחת פרחי. אני מבקשת להודות לכם באופן אישי